וגם חברת הכנסת מירי רגב, שלום לך. שלום, שלום. שלומך? חדורת מוטיבציה למה, למה אתם נגד החיילים, חברת הכנסת? נגד החיילים. רגע, תני לגמור את השאלה. הוא אומר נפתלי בנט שאתם צריכים להיאבק בממשלה ולא בלוחמים. הוא אומר שאתם נלחמים בלוחמים. אני לא יודע, אנחנו דני זקן ואני לא יודעים כלום, אנחנו רוצים לדעת ממי. אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו במהלך כל סוף השבוע הזה בקמפיין ותעמולה שקרית נגד הליכוד ונגד הימין בכל העניין של ממדים ללימודים. צריך לומר את האמת, מ-2016 שגדי אייזנקוט היה הרמטכ"ל, אנחנו הליכוד יזמנו את החוק הזה והבאנו בעצם מלגה של 100% ללוחמים. ב-2019, אבל זה 2016. שנייה, אנחנו כמה? 6 שנים אחרי. שנייה, הם קיבלו ב-2017, 2018 ו-2019 100% מלגה. הם קיבלו את זה מתרומות, לא מתקציב המדינה. היה גם וגם. גם וגם. גם היום לא הכל מתקציב המדינה. גם היום לא הכל מתקציב המדינה. יש הרבה תרומות. בא בני גנץ ואמר, אני רוצה להחזיר את אני רוצה להמשיך את הפרויקט של ממדים ללימודים, עם מלגה. היינו איתו במסע ומתן. היינו איתו במסע ומתן, אנחנו בעד, 100%. לא להוריד ל-60%, 100%, הרי יש כסף. אנחנו יודעים שיש כסף ויש תרומות, למה 60%? לחיילים מגיע 100%, אנחנו נתנו 100%. למה לעשות עלינו קמפיין שקרי שאנחנו נגד החיילים? אבל הייתה הידיינות גם עכשיו בימים האחרונים, והייתה החלטה שזהו, מפסיקים, לא מתדיינים יותר בעניין הזה, והולכים על ה-100% וזהו. או 100% או כלום. אנחנו עד הרגע האחרון הולכים ואומרים, אנחנו הבאנו הסתייגות, ובהסתייגות אנחנו נביא אותה שמית. שחברי הקואליציה יגידו שהם מתנגדים ל-100%. אני רוצה לשמוע שהם אומרים שמית שמתנגדים ל-100%. אבל לא עדיף ציפור אחת ביד מאשר שתיים על העץ. יש להם כסף לגברת זועבי, יש להם כסף לאבס, יש להם כסף לטיבי, יש להם כסף למשלוחים של בנט ולשפוט של בנט. אני רוצה להבין, מדובר ב-50 מיליון שקלים. למה? למה לא לתת אותם ללוחמים? למה לא לתת אותם ללוחמים? תגידי, למה לעשות תרגיל? עכשיו אני אומר, רגע, את מכירה את בני גנץ. בואי נגיד ככה, בן אדם רמטכ"ל נלחם עבור הפנסיות התקציביות, אל תעני לי כי גם את קשורה בפנסיות התקציביות. סליחה רגע, אנחנו מכירים את יאיר לפיד שהצביע נגד העלאת שכר החיילים. לא, אני מנסה רגע אחד להבין למה בני גנץ, למה בני גנץ לא מוצא 50 מיליון, רגע, למה הוא לא מוצא בתקציב משרד הביטחון, ביני לבינך, כמי שעבד שנים בהבנה של תקציבים, זה אפילו לא מה שנקרא פסיק קטן בתקציב הביטחון. למה הוא לא מוציא 50 מיליון? הם עושים את זה בכוונה, להביך את הליכוד, לעשות עלינו ספין פוליטי, להראות שאנחנו, להראות שהם דואם. פוליטיקה על חשבון החיילים? בני גנץ עושה פוליטיקה על חשבון החיילים? בוודאי, בוודאי. אחרת למה? אחרת תסביר לי בני גנץ, איך מר לפיד, שקרא לעצמו באנו לשנות, הוא בעצם בא, לא בא, הם לא באו לשנות, הם באו לשחד. איך הוא יושב, גברת זועבי, משחד אותם? אנחנו היינו עושים את זה, היועץ המשפטי לממשלה, גברת דינה זילבר, כולם קפצו עלינו. הוא משחד את הרשויות הערביות, אומר את זה בקולו, מר עלי סלם, ראש העיר של נצרת, וכולם שותקים. עכשיו תסבירו לי, אמר את זה פה אצלנו אתמול, אבל חובה להגיד שגם היו החשות אחר כך, וזה הכסף של הסכם של החלטת החומש. אני שואלת אותך דני, איך זה יכול להיות מציאות כזאת שבה יש כסף לזועבי, יש כסף לטיבי, אתה יודע, זה כמו סבתא בישל דייסה, בנט בישל דייסה, אולי כי הם לא רוצים שתהיו שותפים להישג מול החיילים. את מתעסקת בבנט, בנט לא רלוונטי. בנט לא רלוונטי, דרך אגב זה בושה וחרפה, לא שומעים אותו. מי שמנהל את זה זה לפיד ובני גנץ. אז אני אומרת לבני גנץ, אתה רוצה את טובת הלוחמים? אנחנו בוודאי רוצים טובת הלוחמים, זה הרי חוק שאנחנו הבאנו, לכן בואו תצביעו על 100%, אנחנו איתכם. מה, עוד 50 מיליון, זה מה שמשנה את התמונה? למה יש לכם כל כך הרבה כסף לזועבי עכשיו נתתם? נתתם 53 מיליארד לאבד, נתתם 200 מיליון שקל לטיבי, כי הוא הצביע איתם בשבוע שעבר באי אמון. מה זה ככה? מה זה מחירת חיסול של המדינה הזאת? מחירת חיסול של כל זה וללוחמים שלנו שנותנים 100%? אין 100%? זה מציאות שלא מקובלת עלינו. תגידי.